חביבה שטרנברג, אישה, אישיות, זמרת. ומרפאה הוליסטית בגלי קול וסבון נוזלי וליווי קלות. מה שהיא אמרה. ועכשיו, אוסף חדש על גבי 15 תקליטורים, השירים הגדולים של חביבה. כולל מיטב הלהיטים. מיטב הלהיטים, הם רבים לא מעטים, הם כל כך לא הטים, אותם כולם מצוטטים. עם כל השירים האהובים. כל השירים האהובים, כולם אותם מחבבים. אם תשאלו אותי, הם די טובים, אפשר לומר אפילו מגניבים. המתנה המושלמת לחגים. המתנה המושלמת לחגים, הוא סוודר שבשבילי סורגים. ריבה מלימונים ועטרוגים, ואולי גם אקווריום לדגים. כי בלי זה הם מתים, אלא מעתיר. ועכשיו, מתנה מיוחדת לקונים הראשונים. פוסטר מהודר של חביבה. פוסטר של חביבה מהודר, פוטושופ הוא לא עבר, רק קצת מחיקת קמטים והורדה של קילוגרמים 30. קנו עכשיו. קנו עכשיו, זה שווה זהב, אני צריכה כל גרוש עכשיו. אתמול היה אצלי גנב ולא יודעת מה לשיר עכשיו. כולל כמובן הלהיט הענק. המחסן מלא בתבן, המחסן מלא בתבן, המחסן מלא בתבן. נו, לא מכירים? איך אתם לא מכירים? בכנס יוצא חיל התחזוקה לא נתנו לי לצאת מהמקום עד ששרתי את המחסן מלא בתבן 3 פעמים ועד שהסכמתי להזיז את הטרקטור כי הוא חנה במקרה על אמא של אחד החיילים. והפרות רגנו. תמשיך, פרונצ'ו. מיטב הלהיטים של חביבה שטרנברג. עכשיו בחנויות ובמחסני התבן המובחרים. זה כדאי. רק לילדי יס, שרת צוצלת, עונה חדשה. עכשיו בערוץ זום וביס ויודי.